טוב, אז ערב טוב, חודש טוב לכולן, ערב שבת שלום, שבת פרשת תזריע, תזריע מצורע, ואנחנו ממש בתפר, בניסן, בין חודש הניסים לבין אייר, אני השם רופאך, שבאמת נזכה לראות ניסים ונפלאות ברפואה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, וכל הישועות לכל המצטרך לכלל ישראל. רציתי בשיעור הערב להתחבר קצת, לחיות עם הזמן, עם הפתיחה של פרשת תזריע, פרשה שפותחת עם בשורת חיים חדשה, אישה כי תזריע וילדה זכה, ודרך זה קצת להתבונן גם בדרך שחסידים מוכרים לחגוג ימי הולדת, וגם קורבן הנשי כל כך, קורבן היולדת, שאנחנו מייחלות ומחכות לזכות להקריבו, כל מי שכבר ילדה, עדיין, אפשר לומר, נחשבת מחוסרת כפרה לפי ההגדרה ההלכתית, אנחנו צריכים להביא קורבן יולדת, אנחנו ננסה לבחון על מה ולמה צריך להביא כפרה, אבל אנחנו נבחין בזה שזה לא רק עניין של כפרה, יש שם גם עולה, וכל מי שטרם זכתה ללדת, מפה אנחנו באמת מברכות את כולן, את כל בנות ישראל, שתזכנה באמת לחוויית החוויות הזו של הבאת חיים חדשים לעולם. אז הפרשה שלנו, פרשת תזריע, פותחת במילים וידבר השם אל משה לאמור, דבר לבני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, ותמאה שבעת ימים כי מי נידת דבותה תתמה. אז קודם כל מאוד מעניין לשים לב לזה שבתורה, ימי נידת דבותה, תומעת הנידה נלמדת בתוך הקשר של היולדת. יש לזה מטרה, והלילה קודם ליום, גם כשיש תומעת נידה, זה חלק מסיפור של אובדן, של פוטנציאל חיים, אבל אנחנו בוחרים להציג את הדבר הזה, של אובדן פוטנציאל החיים, זאת אומרת הביצית שלא הופרטה ולא הפכה להיות ולד, בהקשר החיובי של החיים בעצמם, באמת בשורת היולדת. פה בתחילת פרשת תזריע אנחנו מתמקדים בברית המילה, ודנים באמת בהבדל בין התומעה, תומעת האישה שיולדת זכר, ותומעת האישה שיולדת נקבה, פי שתיים לנקבה, וגם זה אולי ננסה לגעת בהמשך, אבל בין כך ובין כך, באמת כמו שאמרנו, בשורה גדולה לעולם, נולד תינוק חדש. כשאנחנו עסקנו בעבר בהכנה רוחנית ללידה, אז אחת מהנקודות שדיברנו עליו, זה שאולי המיקוד החשוב ביותר, גם לא זוכים שום דבר אחר בלידה, לזכור את הדבר הזה, שיש פה רגע שבו נשמה יורדת ומופיעה בעולם. הרגע שבו הנשמה מופיעה בעולם, בפעם הראשונה, זה רגע הלידה, וכל שנה מחדש, כשמגיע יום הולדתו של האדם, בלשון הירושלמי, זה נקרא שמזלו גובר, שהמזל, זאת אומרת, השורש של הנשמה, הנזילה של הנשמה, זה המזל, המקור הרוחני שבמנו בעצם משתלשלת הנשמה, גובר, יש תגבורת, יש עוצמה, יש התגברות של אותו נביאה, ובעצם ההופעה הזאת הראשונית מופיעה כל פעם מחדש. שמעתי פעם בסגנון אחד שמישהו אמר שיום הולדת זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול יותר בלעדיך או בלעדייך, וזו בשורה, זו בשורה גדולה לאנושות, זו בשורה חד פעמית, הופעת נשמה. וכמו שאנחנו יודעים, לוח השנה היהודי הוא משתלשל באופן ספירלי, מעגל השנה הוא בעצם מעגלי, ואנחנו חוזרים שוב ושוב לאותו נקודה בזמן, במפלס גבוה יותר, אפשר לומר, כמו שהאדמור הזה כן מדבר בראש השנה, שבכל ראש שנה מופיע אור שלא היה כמו מאז ששת ימי בראשית, אבל מעין אותו מופע של אור באותו נקודת זמן, זאת אומרת, בפסח זה מתגלה כזמן חירותנו, בשבועות כזמן מתן תורתנו, וכן הלאה. אבל הראש השנה הפרטי, האישי של כל אחד ואחת, זה יום ההולדת שלו.
וזה דבר מעניין, הרבי מדבר על זה בשיחה, בתו שממחת, שיחה בקפה ידע, מיום ההולדת של הרבנית חיים מושקה, זה היה כמה שבועות אחרי שהרבנית הסתלקה, בקפה בשבט תו שממחת, שנת תשמח, שגם הייתה שנת הקל כמו השנה, הרבנית הסתלקה, ואז כחודש ימים אחר כך בקפה באדר, הרבי דיבר בעצם, אני חושבת בפעם הראשונה, על מבצע יום הולדת, ודיבר על זה שאומנם במהלך כל השנים לא נהגו כל כך לציין ימי הולדת, ואפילו בין רבותי נשיאינו לא ראינו כל כך התייחסות, אבל כמו שיש חידושים בעולם הגשמי, חידושים טכנולוגיים, חידושים מדעיים, ככה גם ברוחניות, ככל שאנחנו מתקדמים לקראת ימות המשיח, מתגלים דברים חדשים, והנה באמת גם העניין הזה של יום הולדת, שהיה נסתר מעיני כל, אפילו אפשר לומר, דרשה היהודית המוכרת הייתה יום הולדת, מוזכר בתורה בהקשר של יום הולדת את פרעה, וממילא זה לא יום שצריך לשמוח בו, כי זה יום שהוא מביא את האדם קרוב יותר בשנה ליום הסתלקותו, וממילא הוא צריך ככה לשבת ולהתעטף בכובד ראש ובתשובה ובחיות על ימיו שחולפים ועוברים. אבל החסידות באה והפכה באמת את הקערה על פיה ואמרה, לא, יום ההולדת זה יום הבשורה שבו הנשמה הופיעה, ושוב, כמו שאמרנו, בכל שנה מחדש מופיעה ביתר סט, ביתר עוז, עם הכוחות המיוחדים של אותה נשמה, וזה משהו שאנחנו רוצים לחגוג אותו, לחגוג את הבשורה, לחגוג את השליחות המיוחדת, הייחודית של אותה נשמה שהיא באה לעשות בעולם, ולנצל את היום שבו מזלו של האדם גובר, כמו שהזכרנו את לשון הירושלמי, בשביל לקבל החלטות טובות, בשביל לברך אנשים, ואנחנו תכף באמת נכנס עמוק יותר לתוך המנהגים של יום ההולדת. נזכיר פה אולי דרשה יפה על מאמר חז"ל, שכשנשמה יורדת לעולם הזה, לפני שהיא יורדת לעולם הזה, משביעין אותו, תהי צדיק ואל תהי רשע. אומר הרבי המהר"ש, לא רק משביעין אותו, מלשון שבועה, עלה או שבועה, אלא משביעין אותו, מלשון סובה. יש ביטוי בתהילים, ביטוי פייפה, סובה שמחות. אז משביעין את הנשמה, זאת אומרת, נותנים לה באופן מלא את כל הכלים שהיא זקוקה לה בשביל לממש את יהודה בעולם הזה. הלבושים של הנשמה, הכוחות, האישיות המיוחדת של הבן אדם שאיתו ואיתה יפעלו בעולם הזה. כל המתנות האלו הן בבחינת סובה, שזה הסבעת הנשמה לפני ירידה לעולם. ושוב, כמו שאמרנו, אם בכל שנה מחדש אנחנו חוזרים לאותו תחנה בזמן, באופן ספירלי, בנקודת גובה גבוהה יותר, אז כשאנחנו מגיעים ליום הולדתו של האדם, בעצם האדם מתמלא שוב בתגבורת כוחות של השלמת ארגז הכלים שאיתו הוא והיא יוכלו לממש את שליחותם ולעשות את מה שמוטל עליהם לעשות בעולם זה. הרב פרט במסגרת מבצע יום הולדת כמה וכמה מנהגים, אפשר לומר שיש 10 מנהגי יום הולדת, והרב גינצבורג סידר את 10 המנהגים האלו לפי 10 הספירות. אנחנו לא נעסוק פה בכל הקבלה, מי שרוצה מופיע בספר שלי בינה לעיתים, יש שם מאמר שבו אני מביאה ממש את ההקבלה בחלק של מעגל החיים, אבל אני אזכיר אולי כמה ממנהגי יום ההולדת. אחד מהמרגשים ביותר ביניהם לעניות דעתי, זה המנהג לערוך התוועדות, בעצם להזמין מכרים, חברים, אישה ואת קרובי משפחתה וחברותיה, בשביל להתוועד. ולעשות מה שנקרא מסיבת יום הולדת, אלא שיחי ההבדל הקטן, אם באוילם אפשר לומר שהתנועת נפש סביב יום הולדת זה המתח, מי יזכור אותי, מי תזכור את יום הולדתי, מי תפתיע אותי, מסיבות הפתעה כאלו ואחרות, בא הרבה ואומר, תשנו, תהפכו את הראש, לא באנו לעולם בשביל לקבל, באנו לעולם בשביל לתת.
וביום הולדתו של האדם לא צריך לחכות ולראות מי יזכור אותי ומי יתקשר, אלא תזמי את, תהפכי את התנועה הזו ממקבלת לנותנת, ותחפשי איך את יכולה לשמח את המעגלים הקרובים וגם הרחוקים יותר, להסתכל באמת על האנשים שמסביבך בחיים שלך, שהקדוש ברוך הוא השתיל אותם בחיים שלך, במבט הזה של מסביעים את הנשמה, אלו הנשמות שאיתם אני צריכה באופן מדויק לעשות את העבודה שלי בעולם הזה, לעבור את התיקון שלי בעולם הזה, בעזרת שם שזה יהיה תיקון מתוק, תיקון מהיר, אבל אלה הנשמות שהקדוש ברוך הוא שם אותי, זיכה אותי להיות ביחד איתם, גם כשיש רגעים קשים יותר, רגעים של מתח ומשבר עם אנשים קרובים, כשאנחנו זוכרים שהכל באמת מדויק בהשכחה פרטית, אלה הנשמות שאיתם אני צריכה לעבור את מסע חיי, אז באמת הכיוון של ההתייחסות וההתמודדות משתנה לחלוטין, ובמיוחד ביום ההולדת אנחנו צריכים תזכורת על הדבר הזה, תזכורת על התנועת נפש של התת, תזכורת על לחפש איך אני יכולה לשמח, וזה מקור השמחה האמיתי. כמובן כיף לקבל מתנות, נכון, שונא מתנות יחיה, אבל כן, בשפלותינו אנחנו נקרים איזה שכיף, אנחנו לא נשקר, לא נעשה שקר בנפשנו, אבל כבסיס, כתנועת חיים, הדבר שבאמת ממלא את הנפש ונותן את התחושה של משמעות, זה באמת האפשרות שלי לתת ולהרעיף אהבה על כל מי שסביבי. אז זה מנהג אחד של יום הולדת. בהקשר זה יש גם את המנהג כמובן לתת צדקה, להרבות בנתינת צדקה. ויש מנהגים אחרים שהם פונים באמת יותר לתנועה של בן אדם למקום, זמן להגיד תהילים, מי שיוכל להגיד את כל ספר התהילים, ואם לא, אז הרבי אומר לפחות ספר אחד מתוך החמישה ספרים, מרפים בלימוד תורה. יש מנהג יפה שבעצם התחיל אותו הבעל שם טוב, לומר בכל שנה, בכל השנה, לא רק ביום הולדת, אבל מתחילים ביום ההולדת, את הפרק בתהילים של השנה שאליה אני נכנסת. זאת אומרת, אם עכשיו אני בת 16, אז אני אתחיל להגיד פרק י' ז', ואם אני בת 40, אני אתחיל להגיד את פרק מ' א'. אז מנהג יום ההולדת הוא ללמוד בעיון את אותו פרק בתהילים שאני מתחילה להגיד. אגב, מובא כסגולה, מחפשים היום סגולות, סגולה לחינוך, לראות בעצם את הדורות ישרים מבורכים, את הבנים והבנות הולכים בדרך השם, מובא בשם זקני חסידים, שההורים יגידו גם את פרקי התהילים של הילדים שלהם. גם אם לא מצליחים כל יום, אפשר לקבל החלטה טובה, לפחות פעם בשבוע, אני משתמש בזה גם ככה, כשיש רגעים שמרגישים שילד צריך תפילות מיוחדות, הבת שלנו צריכה איזה משהו, כוחות מיוחדים, אז פשוט לשלוף את פרק התהילים של אותו ילד, אותו ילדה של השנה שבה הוא והיא נמצאים, ולהגיד את הפרק. מנהג נוסף שמופיע גם בלוח היום-יום, של הרבי, שהרבי סידר לנו סביב היום הולדת שלו, ביהודה א' בניסן, ביום הולדתו של האדם עליו להתבודד ולהעלות זיכרונות מהשנה החולפת, מה הוא פעל, מה שצריך תיקון, אומר הרבי, יבוא ויתקנן, מה שטוב, להמשיך עם הטוב, להגביר את הטוב, בהקשר הזה יש החלטות טובות, לקבל החלטה טובה, תפקיד חדש, כמו שוויקטור פרנקל אמר, שיש לאדם ייעוד בחיים, כשיש לו מטרה, יש לו משמעות בחיים, זה דבר שנותן כוח לחיות. וכשביום ההולדת אנחנו מקבלים מתנה, מקבלים החלטה טובה, אז אנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא גם כן מתנת חיים חדשה, להשלים את המטרה החדשה הזאת שאנחנו מציבים לעצמנו. בהקשר הזה יש קטע יפהפה של הרבי מפיאסצנה, שהוא אומר שאם אתה לא רוצה לראות את החיים שלך חולפים, ואתה נשאר תקוע באותה נקודה לאורך זמן, ואתה לא משתנה, ההמלצה שלו, בקטע אחד מצב וזרוז, שזה היומן האישי שלו, זה תדמיין, תצייר בעצמך ביום ההולדת שלך, איך אתה רוצה להיראות בעוד שנה. ככה כותב הרב מפיאסצנה הרבה לפני כל התנועות החדשות היום של חשיבה חיובית ושימוש בדמיון מודרך, אומר תצייר או תציירי את התמונה האידיאלית, איך את רוצה להיראות בעוד שנה, מה את רוצה
לראות כתמונת החיים שלך, איך את חושבת, איך את מרגישה, איך את פועלת, ותלכי עם הציור הזה, ובעזרת השם בשנה הבאה, טרללה, תראי שבאמת לא רק גדלת בשנה, אלא גדלת מבפנים, והוספת לא רק סנטימטרים וקלוריות, אלא באמת הוספת קומה רוחנית. אני אעצור כאן בהקשר הזה של מנהגי יום ההולדת, ואני רוצה באמת להתייחס לקורבן היולדת. אם זו בשורה כל כך גדולה וכל כך שמחה שנשמה מופיעה בעולם, אז על מה ולמה האימא צריכה להביא קורבן ולחפר? אז קודם כל, כמו שאמרנו, אם אנחנו נדייק ואנחנו נקרא את הפסוק בפנים, אנחנו נראה שזה לא רק קורבן וכפרה, יש למעשה שתי קורבנות. ובמלות ימי טהרה לבן או לבת, תביא כבש בין שנתו לעולה, ובין יונה אותו לחטאת אל פתח און מועד אל הכהן. ואם היא ענייה וקשה לה להביא שתה, כבש בין שנתו, יש אופציה נוספת, ואם לא תמצא ידה די שתה ולקחה שתי תורים או שני בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, נכפר עליה הכהן ותיהרה. אז כבר כשאנחנו מבחינות, אנחנו בדרך כלל ההקשר שלנו, הקונוטציה של קורבן יולדת הוא כפרה, אבל אנחנו רואים שיש פה גם קורבן עולה. ובעל החינוך, בספר החינוך, בשורשי המצווה, כשהוא מדבר על הטעם של הבאת קורבן יולדת, הוא מביא למעשה שני טעמים, וייתכן לומר שהם כנגד שני הקורבנות. הטעם האחד, הוא אומר, בשביל לתת הודעה להשם, ברוך הוא שהצילה מחבלי ילדה שהוא דבר נס. זה הרי לא מובן מאליו, וכפעם לפעם אנחנו צערנו שומעים גם סיפורים, ואנחנו יודעות שזה לא פשוט העניין הזה שאישה יוצאת בשלום מהלידה. יש את המתח לפני לידה, וזה לא סתם, כן? יש מאמר חז"ל על שלושה דברים לא עלינו, אישה עלולה חס ושלום למות בשעת מיטתה, ולכן מקפידים במיוחד לפני הלידה להתחזק בשלושתם, בהדלקת הנר, בהפרשת חלה, ובשמירה על הלכות נידה, טהרת המשפחה. ואם וכאשר ברוך השם האישה ילדה למזל טוב, מגיע לקדוש ברוך הוא איזה קורבן תודה, ובעצם זה לא בדיוק קורבן תודה, זה לא קורבן שלמים, זה קורבן עולה שהיא מעלה להשם, ובזה היא מבטאת את רחשי ליבה ותודעתה, כך אומר בעל ספר חיון. ביחד עם זה, יש גם קורבן חטאת, ועל מה מובא הקורבן? אומר בעל החינוך בשם חזן, האישה צריכה כפרה, כי מצוי שהאישה בשעה שהיא קורעת ללדת, מרוב שהיא סובלת וחבליה מתרבים, היא נשבעת, קופצת למשפט שהיא יותר לא תביא חלילה ילדים לעולם. ואז עובר זמן, ברוך השם, היא נרגעת, עובר הדכדוך הראשוני הנפשי, וגם הגוף מתחזק, ועוד פעם, ברוך השם, כן, היא עומדת על שני רגליה, הגיע הזמן לעלות לבית המקדש, אחרי מלות ימי טהרה, מעבר לתומת הלידה שנוגעת בין אישה לבעלה, יש גם ימי טהרה, ימים שבהם אסור לה לעלות להר הבית, אבל כשסוף סוף היא יכולה לעלות, היא מביאה קורבן חטאת, לכפר על אותה אמירה, ובעצם לסלול את הדרך להביא חיים חדשים. ובזה אולי נתחבר לפירוש מעניין מאוד של הרש"ל הירש, שהוא מסתכל על הכבש בין שנתו לעולה, והוא מביא, הוא רואה בזה בעצם את האישה שמוכנה למסור את כוחות חייה הרעננים שהתחדשו, את הרעננות הזו, זה הכבש בין שנתו, עומד על הרגליים להשם. היא מוכנה להקדיש בזה שהיא מביאה את הקורבן עולה הזה, את הכבש בין שנתו לעולה, היא אומרת, אני מוכנה להתמסר כעולה, לעלות להשם, ממסור כולי את כוחות חיי שהתחדשו, זה אתה אחרי פרק הזמן של משקע ולידה, גם היום שישה שבועות מקביל פה למה שהתורה מתארת, לפחות כתומת הימי הטהרה של הזכר, כשישה שבועות ממש, ועכשיו יש לה שוב כוחות חיים, ואני, האישה היולדת מוכנה לקחת את כל כוחות החיים שלי, להעלות אותם, להקדיש אותם להשם, להקדיש אותם למטרה, בלשונו של הרש"ל הירש, להיות אם בישראל. ויחד עם זה, הוא אומר, יש מימד של כאב, של ייסורים,
של צער, ואנחנו לא מתכחשים לזה, נותנים גם לזה מקום, וביחד עם הקורבן עולה והרעננות הזו שאנחנו מוכנים למסור ולהקדיש להשם, עם ההתמסרות לתפקיד שלנו כאימהות, אנחנו מביאים גם את העוף, אני ככה לוקחת דברי הרש"ר הירש, שאולי קצת ככה דורשת אותם, אבל זה מה שככה הצלחתי להבין מדבריו, המימד הזה של העוף, הוא נותן בעצם מקום וביטוי לייסורים, עם האמירה של הרש"ר הירש, שימי הייסורים הכרוכים בתפקיד חייה, לא ישברו את כוחה המוסרי, אלא היא תקבל על עצמה ותסבול את הייסורים, מתוך הכרת חובה ולמען יהודה הנעלה. אז יש הכרה פה שיש את האוף שהוא יותר שברירי, שהוא מבטא בעצם את הייסורים, את הצער, את הכאב שהיא חוותה בלידה, אבל המוכנות שלה בעצם לכלול את זה כקורבן, וזה סוג של קורבן, זה הקרבה, כן? זה לא פשוט להביא ילדים לעולם. ואני מוכנה לקחת בחשבון באמת את הכאב הזה ואת הייסורים, ואני מקבלת את זה באהבה מתוך ראייה כללית של תפקיד חיי. ואני חושבת שהקורבן יולדת, כשאנחנו מסתכלים ככה דרך הפריזמה שהרש"ר הירש פנה, פתח פה, אנחנו מבינים שבעצם זו קריאת כיוון לכל ההסתכלות על חבלי לידה וייסורים שונים בחיים שלנו, ולהבין שבאמת הדברים הגדולים כרוכים גם בחבלים ובכאבים, והמוכנות שלנו, זה כמו שהרב סולובייצ'יק אומר, זה לא מגונה לומר קורבן, אנחנו מוכנים גם להקריב מעצמנו, היום כל כך נזרים כאילו מהמילה הזאת של הקרבה, כן, יש לפעמים שיש כאב, זה כאב פיזי, זה כאב נפשי, שאני מוכנה בשביל מטרה גדולה יותר, אני רואה מטרה גדולה יותר מאשר הרגע הזה שבו אני מסובלת, ואני מוכנה לכלול את זה בתוך העסקת חבילה של הנאמנות שלי לתפקיד חיי. מה שכן, כל ילד, ככה, הרב גינסבורג דיבר על זה בליל שביעי של פסח, כל ילד מביא איתו שמחה, הם הבנים שמחה, ככל שיש יותר ילדים, יש יותר שמחה, כל ילד וילדה חדשים מביאים עוד שמחה לעולם, ובעצם המבט הזה של שמחה מתקן את תיקון חווה, ופה הוא נזכיר את פירושו המאוד מעניין של הכלי יקר, שאומר שהכפרה שהילדת בעצם מביאה היא בכלל על ותיארה ממקור דמיה, כמו שאומר הפסוק, מקור הדמים, ממה בכלל יש סבל ודמים וצער גידול בנים, צער חבלי לידה וצער תלדי, בעצב תלדי בנים ואחר כך צער גידול בנים, זה הכל כתיקון לחטאה של חווה. והכפרה שאנחנו מביאים בקורבן היולדת הוא בעצם כפרה על חטאה של חווה, אנחנו בעצם מתחברים חזרה לשורש, ומביאים כפרה לעניין הזה, ומכינים את העולם בעצם ליהודו, שבו בילה המוות לנצח, ולא יהיה עוד לא צער ולא דמים, והכוחות החיים והיצירה והחידושים לא יהיו כרוכים עוד בסבל. הפירוש האחרון שרציתי להביא הערב, הוא פירוש מרתק של השם משמואל, שם ישמואל, כשהוא עוסק באמת בתומעת המידה, הוא שואל באמת איך זה יכול להיות? והוא מביא את פתגמו של הרבי מקוצק, ששואל את אותה שאלה, איך יכול להיות שאישה, הרי שלוש מפתחות ניתנו בידיו של ריבונו של עולם, אז היולדת נמצאת במקום הכי הכי גבוה, הכי נעלה, הכי קדוש, על מה ולמה היא נתמת? על מה התומעה? היא בדרגת קדושה. ואומר הרבי מקוצק, לא, התומעה היא אחר כך. אחרי הלידה. ואז הוא מביא גם את דברי אביו, והוא מבאר שהאישה היולדת נמצאת במדרגה הכי גבוהה, הכי נעלה שיכולה להיות. שלוש מפתחות נמסרו בידי הקדוש, לא נמסרו בידי אדם, הם אך ורק בידיו של הקדוש ברוך הוא, והיא יולדת, היא ליד השם. לידה ליד השם, היא שותפה במעשה בראשית, עם השותף השלישי, עם הקדוש ברוך הוא שבא ומיילד אותה, פותח את רחמה. אחרי הלידה, בעצם יש סילוק של השכינה, השבוק הוא שורה שם הייתה כי יולדת, אבל אחר כך הוא מסתלק מאותו מקום. אומר הרבי מקוץ, בכל מקום שהיה קדושה והוא הסתלק, כמו לדוגמה כשיש נשמה בתוך גוף, ולא עלינו היא מסתלקת, אז יש תומת מת. כשהקדושה האדירה הזו, השכינה שהייתה עם היולדת, מסתלקת מהיולדת, כי היא כבר לא יולדת רגע אחרי שהיא ילדה את הולד, אז בעצם נכנס
הטומאה, הממד של הטומאה, ולכן היא נתמת, ועל זה בעצם הכפרה, הכפרה שהיא נפלה ממדרגתה הגבוהה, זה לא כל כך חטא במובן שאנחנו אומרים משהו לא בסדר שהיא עשתה, אבל יש פה ריחוק, יש פה באמת איזושהי נפילה מאותה מדרגה רמה שהיא זכתה, כי היא יולדת בה, ועל זה היא מביאה את הקורבן, ושוב מצמצמת ומתקרב, מצמצמת את הפער, מתקרבת חזרה להיות קרובה, קרובה להשם יתברך, ושנזכה בעזרת השם, תכף אומרת ממש, מבניין בית המקדש, חודש אייר זה החודש שבו התחילו לבנות את בית המקדש, אנחנו בעיצומו של ספר ויקרא, שנזכה לא רק ללמוד את תורת הקורבנות, אלא גם להביא את הקורבנות בפועל ממש, להתקרב לקדוש ברוך הוא, ולזכות להרבה ילדים, והרבה הרבה הרבה שמחה. חודש טוב לכולם. שבת שלום.